הלו? שנייה. סליחה, בטח שמעת שאני חולה. בגללך. די, נו. זה לא אני אמרתי. זה הרופאים קבעו. את לא יכולה להתווכח עם מדע הרפואה. בסדר. אני חייבת לדבר עם בן. תראה, אני בגלל מעריכה איזה שלא חשפת אותי, אבל עדיין. זה לא מתאים עכשיו. שחררית, בן, אנחנו מנסים להשתקם ממך. זה חשוב, אני חייבת לדבר איתו. הוא הלך להביא לי תרופות. מתי הוא יחזור? זה ממש דחוף. נועה, חיי אדם יקרים לך. תרדי לי מהווריד, אוקיי? אני חייבת פה מלחמת הישרדות ואת ממש לא עוזרת. לא חשבתי שבמבה עוזרת במצבך, אבל אם זה מה שבא לך, בטוחה שאת לא רוצה איזה שייק? לא, לא, אין צורך. בבמבה יש גם בוטנים, מה שאומר שזה גם בא מהצומח. חוץ מזה ששום דבר כבר לא יעזור לי במצבי. בבקשה, אל תגידי ככה. בן, אתה צריך לדעת, אני דיברתי עם עורך דין שלי, ואמרתי לו שכל יעבור אליך. למה ככה? מה? לא, התכוונתי ש... כתבתי צוואה, אתה יורש יחיד. לא, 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 אני לא רוצה לשמוע את זה. תקשיבי, גיא, את לא הולכת לשום מקום. אני ואת נעבור את זה ביחד. כן? ביחד? את מעדיפה שלא. ברור שלא, פשוט... לא יודעת, שאני לא יודעת אם באמת שחררת מנועה. ממי, העבודה משחררת. ואני הכי עובד על עצמי. לכאורה. בדיוק! לא, אני מתכוונת שאנחנו ממשיכים להיות מוקפים בכל הזיכרונות שיש לך ממנה. למשל... למשל הצמיד הזה. מאמי שלי. מה? אל תתאגי. את יודעת מה אנחנו הולכים לעשות מחר? הצהרת נקבוביות אצל הקוסמטיקאית שלי. נכון, אבל אחרי זה אנחנו הולכים לשרוף כל מתנה, ציוד מושאל וציוד משרדי שנשארו אצלי מנוע. בא לי לחפם בענק, לשחק תמיד לתוך המשחק.